התחלנו בשין מם, סעיף י' ג', ראינו שאסור מדי רבנן לעשות, לשבור משהו או לקרוע משהו. אם מקפיד על המידה זה הופך להיות דאורייתא. כלומר, אם קורע מחתך זה תולש דבר, מפריד אותו מחברו. ויש גם גדר קורע לקרעים, כמו שהמשנה ברורה מזכיר, שגם אם הוא לא מקפיד על המידה, חייב משום קורע שהוא קורע על מנת לתקן. ראינו כאן, לא ראינו בעצם, ראינו רק הגדרות קלות בנקודות בביאור הלכה. זה אומר לנו כאן, אולי, אני חושב שכדאי מאוד לעבור על הביאור הלכה, זה ביאור הלכה ארוך מאוד, נראה כמה, אולי חלק נדלג באמת, אבל נראה קצת יותר. מקפיד על המידה שנייה אחת, אני רוצה לראות את נקודות ההגדרה. יש פה בעצם כאין סתירה, אנחנו נקרא קודם כל את סעיף י' ג', שוב, הסעיף י' ג' אומר, אין שוברים החרס, ואין קוראים ענייה מפני שהוא כמתקן כלי, כמתקן כלי, המשמעות היא, דאורייתא או דרבנן, כמתקן כלי, מה זה? דרבנן, כמתקן כלי, זה מדרבנן. יחד עם זה, אומר לנו הביאור הלכה, אצלי זה בדף קוף צדי ב' בקונבנציונלי, מה שנקרא, שורה רביעית, ממש בהתחלה. אומר לנו המשנה ברורה, תלוי בתיקון, מההתחלה, סביר עלי להרמב״ם, נקרא מראש העמוד. לראש העמוד, סביר עלי הרמב״ם. למה שאמר שם בגמרא, דמה שבילי מנה, היינו דנראה כמתקן כלי. דלאו כלי גמור על ידי זה. ולכן, כללו הרמב״ם לדין זה בכל מילתא דרבנן. על איזה מקרה הוא מדבר? מדבר על, כאן המשנה ברורה דן, איפה התיקון, אני לא יודע כמה להאריך או לא. תלוי הדבר, אתם יודעים מה, נתחיל מסוף, סוף העמוד למטה, עמוד הקודם, קוף צדי א' למטה. קוף צדי א' למטה, בשלוש שורות האחרונות. תלוי הדבר בהתיקון, אם הוא תיקון גמור, חיה משהו מכה בפטיש, דגומר הכלי או הבגד. באיזה מצב יש תיקון גמור שגומר על ידי הקוריאה, גומר הכלי או הבגד? מה? אני לא שומע. בית צוואר, פותח בית הצוואר, זה דוגמה, אבל חוט, אז זה תלוי. פותח בית הצוואר, ניקח לדוגמה, פתיחה של כפתורים. אם יש, עושים פה חור, אבל הדברים עדיין מעורבים זה בזה, כלומר זה לא פתוח לגמרי. ואז כשרוצים לכפתר את הכפתור, היום זה לא שכיח, כי היום באמת עושים מכונות יותר טובות. אבל פעם לא היו עושים חור, המכונה עצמה הייתה חותכת, תופרת וחותכת. אבל אחר כך היה צריך עוד להפריד את זה, זה תיקון כלי, זה מכה בפטיש. כי לפני כן זה לא היה מופרד, הוא מפריד את זה. זה המכה בפטיש. גומר את הכלי. שוב, אני קורא בביאור הלכה למטה, תלוי הדבר בתיקון. אם הוא תיקון גמור, חייב שהוא מכה בפטיש, דגומר הכלי או הבגד. או כיום כמעט ואין לנו דוגמאות לדבר הזה, כי למשל, להפריד גרביים, דפים מחוברים בספר, יכול להיות, זה מחתך, נכון. קוריאה, ועל ידי זה הספר מתקן. אני רק אומר להפריד גרביים, למשל, זה לא אותו דבר, כי הגרביים היו נפרדות הרי.
ואחר כך חיברו אותם בעזרת קליפס או... או אם הוא קורא את זה, הוא לא מתקן, הוא מחזיר אותם, היה כבר מתוקן. הוא לא... מה? לא, הוא אומר על עמודים שלא נחתכו כראוי. הוא מדבר על עמודים שלא נחתכו כראוי, וממש הם מחוברים, לא מודבקים. לא עמודים שנשפך דבק והם נדבקו בקצוות. באוכל זה משהו אחר. אוכל זה... אנחנו פותחים הרבה, כמו פתיחת קופסאות, פתיחת איזה שמותם. לצורך האכילה מותם. מישהו אמר משהו? עודד רצי, אמרת משהו? לא, נכון. כן. ואם אינו תיקון גמור, הוא מדרבנן, הוא לכך, בענייננו שהוא קורע איזה חתיכת נייר מדף שלם, כדי להשתמש בו איזה דבר מה, ובדף שנקרא ממנו הנייר הזה, אינו מתקנו כלל. אפשר למקלקלו גם כן. אין זה בכלל קורע על מנת לתקן. כלומר, כאן זה, במה זה תלוי? תלוי הדבר רק לפי התיקון שנעשה בחתיכת הנייר שחתכו. אז אם אדם תולש נייר, תלוי אם הוא חתכו על מנת לתקן או לא, סביר ללא הרמב"ם. הרמב"ם, דבר שאומרו שם אמרו, דמה שבילי מנה, היינו דנראה כי מתקן, דלב כלי גמור, ולכן כאלה לא הרמב"ם לדין זה בכל מיני רבנן. יש הרמב"ם הרי בכולה כפרקים הראשונים, הפרקים הראשונים עוסקים בהלכות דאורייתא, בהיסטוריה דאורייתא ושבת. הפרקים המתקדמים מפרק כף או משהו עוסקים בענייני דרבנן. יש דברים שהרמב"ם שם אותם בדרבנן כדי, כי הם דרבנן. אבל לכן כאלה הרמב"ם בכל מיני דרבנן. ולפי זה, כאן זה הביאור הלכה. אם קורע הנייר לכמה קרעים וצריך לכל אחד להשתמש בו, חייב דהו קורע על מנת לתקן. עכשיו, מה ההבדל בין סעיף י"ג לבין המקרה הזה? גם בסעיף י"ג הוא שובר את החרס, ושלא הוא שובר, כדי להניח עליהם מוקעי גוונה. אז הוא רוצה להשתמש בהם. אז הוא אומר לנו על זה המשנה ברורה, במם א', ומה יראה בשאין מקפיד על המידה? להילבך, יש בו גם מישהו מחתך. אם כן, מה שהמשנה ברורה כותב כאן, שהוא קורע על מנת לתקן, הוא צריך לומר שהוא מקפיד על מידה, אבל פה הוא לא מדבר על מחתך. כן. טוב, אני אומר, יש פה קצת נקודת קושי בביאור ההלכה הזה, אבל... עריכות גדולה מכל מקום. מה שכותב פה, נראה את הביאור הלכה השני. יש עוד ביאור הלכה, דיבור המתחיל, הנייר. עיין במשנה ברורה מה שכתבנו בעניין פתיחת איגרת, מעבר קצת. אז נראה מה כותב במשנה ברורה. לקרוע איגרת המחותם. זה סעיף קטן מ"א במשנה ברורה. מה כותב במשנה ברורה? לקרוע, קודם אנחנו לומדים, אחר כך נשתדל להסיק מסקנות. לקרוע איגרת המחותם, אפילו מזה שלא ישבור אותיות החתימה, רק יקרא הנייר של סביבה, גם כן אסור לכולי אלמה. למה? מה הבעיה? אפילו לומר לגוי שלהיזהר, אם לא ליצור גדול. ואגודה כתב שיאמר לגוי, נו, במלאכת גוי אנחנו כבר בקיאים. מה צריך להגיד, איך אפשר להגיד לזה לגוי? איני יכול לקרוא טוב, כל זה שאינו פתוח. אם יבין הגוי מעצמו, יפתחנו לטלן בה. זאת אומרת, זה לא מצווה, לא בלשון ציווי, אלא זה נקרא רמיזה, בלשון רמיזה. כן, השאלה אם הוא נהנה באמת, האם זה נחשב כהנאה. כן, זה סילוק מונע, כמו אם בא גוי וקיבה את האור במקרר. בא גוי, פתח את המקרר, קיבה את האור. מותר לי לענות? מותר כי... אני לא נהנה ממה שהגוי עצמו עשה, אני לא נהנה מהקריאה. אני נהנה מזה שהצלחתי להוציא את המכתב, כן. מכל מקום, הוא כותב על זה הביאור הלכה. היה במשנה ברורה שכתבנו בעניין פתיחת איגרת, שהדבר הזה כשלעצמו, מה אתם אומרים? סברה. פתיחת איגרת כזאת. נו, בואו ננתח, פתיחת איגרת. מה הוא קורא על מנת, הוא משתמש בנייר הקרוע, הוא תולש, אכפת לו מהמעטפה, מה הוא עושה עם המעטפה הזאת?
במכתבים שלנו היום. מה הוא עושה עם המעטפה? מה? זה אותו לפח, מה? לא משנה, כל מה שהוא קורא, זה כדי להוציא ממנה את ה... אז למה המשנה ברורה כותב לקרוא איגרת המחותם, אפילו מזה שלא ישבור האותיות? מה זה משנה אם כן ישבור האותיות? גם אם ישבור האותיות, האם מותר או אסור? זה גם לא פשוט. כי לפני כן למדנו, ברמה, זה בסוף סעיף ג' ברמה, אסור לשבר, לשבור עוגה, לשבור זה לחתוך, עוגה שכתוב עליה כמין אותיות. אבל מי שאינו מכוון רק לאכילה, אדם היא מוחק. אז זה יוצר לנו בעיות. פה יש איזה, לא, בעוגיות שיש לפנינו, אני לא רואה כל כך בעיות. בעודה בכפו יבלענו, אז זה, זה פחות בעיה בעוגות האלה. אבל באיזה דין מדבר הרמה? על מה מדבר הרמה שצריך להיזהר שלא לשבר? אז כותב פה המשנה ברורה. כמין אותיות, רואים בסעיף קטן ת' זין, כמין אותיות, יש מחביר אפילו בציורים, דאבי מוחק, ואף דאינו על מנת לכתוב, בי' זין, דאבי מוחק, אף דאינו על מנת לכתוב, איסורא דרבנן מי האיקה, ואף שאינו מכוון למחוק, פסיק רישא, ואסור מדרבנן. ואין בספר דגול מרבבה, שמצדד להקל בעיקר הדין, ולביאו בשרי תשובה, ויש לסמוך עליו כשאינו שובר במקום האותיות בידו, רק בפיו דרך אכילה. זאת אומרת, מה אומר השרי תשובה? נראה, נדלג לרגע לשרי תשובה, כאן למעלה זה בדף קוף פייטט, עמוד א' בצד שמאל, אין בדגול מרבבה, שכתב היתר גמור. לכן לא התיר, כן. מה הדגול מרבבה עושה? נחזור לרגע לאכילת עוגות, שזה נזכר פה באקראי במשנה ברורה, על שובר אותיות, אבל זה מאוד דווקא מן למעשה, על מוחק. אוכל אותיות של עוגה, חותך אותיות של עוגה. או אוכל אותם. אם רק חותך אותיות של עוגה, מה הוא עושה? אדם לקח עוד, חתך אותה לשניים. יש איסור או אין איסור? מה? מה אתם אומרים? אפשר להדביק חזרה את האות, ואות יש שלמה. אז מה עושה? לא, אין לא עושה כאילו שום דבר. כן, אבל אפשר לחבר. הוא לא, זה כמו השאלה אם חותך בין שתי אותיות. הגמרא אומרת, כתב אות אחת בטבריה, ואות אחת בציפורי, אם נהגים זה עם זה חייב, אם לא נהגים זה עם זה פטור, כי הכותב הוא שתי אותיות. אבל אם הוא כתב עוד אחת בטבריה ועוד אחת בציפורי, אז הן לא מתחברות יחד. אם הן מחוברות כבר, איפה אתה? לא, אני רק רוצה, מכאן מביאים ראיה, שאם, אני לא אומרת, אם נהגים יחד, אם יש אפשרות לחבר אותם, אז חייב עליהם. משמע מזה שאם אדם חתך אותיות, אבל יש אפשרות לחבר אותם, הוא לא מוחק. כמו שאם כותב עוד אחת פה ועוד אחת פה על, נו, איך כותבים, יש משחקים כאלה של אותיות, כן. מה, שבצנה, או, שבצנה, יש משחקים. כותב עוד פה ועוד פה, אחר כך שם אותם יחד, אפשר לחבר. ואם הוא מפריד עכשיו, אם הוא לוקח שתי אותיות, הוא מפריד אותם, הוא לא מוחק אותם, הן כתובות ועומדות, כמו שאם כתב פה ופה. החיבור גורם לחיוב, ככה ניתוק, לא גורם לאיסור. זאת אומרת, זה לא מחוסר מעשה. אומרים, כתב אותה אחת פה ואותה אחת פה, תחבר אותם, אז יהיו יחד. אבל הן לא מחוברות. זאת אומרת, החיבור, הניתוק, הוא לא משמעותי לגבי אותיות. מה? קודם כל תמיד מותר, לאכול עוגות תמיד מותר, כן. זה פשוט, כן. לא, אם הוא אוכל אותה, אז הוא מוחק. אם הוא אוכל אותה, אז הוא מוחק, כי כבר אי אפשר. אז ישים אותה חזרה, מה, ישים אותה חזרה, מה קרה? כן.
חתך בשתי אותיות, ודאי שאין איסור. כמו שאני אומר, חתך, אלא מה? השאלה אם גם לגבי אות אחת, אנחנו אומרים, חתך אות אחת והפריד. אז בוא נגיד, חתך אות שלמה, ואוכל אות שלמה, ככה, כמו שהוא. אומר על זה הדגול מרבבה. כתיבה דאורייתא, מתי אסורה? רק. מחיקה דאורייתא, מתי אסורה? רק במוחק, על מנת לכתוב שתי אותיות. פה הוא אוכל עוגה, הוא לא מוחק על מנת לכתוב שתי אותיות. הוא אוכל את העוגה כדי לאכול אותה. וזהו. אז זה לא על מנת לכתוב. אז קודם כל זה דרבנן. המוחק הזה הוא דרבנן. עכשיו, המחיקה. באיזה צורה נעשה את המחיקה? כדרך מחיקה או לא? מה זה מחיקה כדרך המחיקה? לקחת, לקחת ולמחוק. פה הוא מוחק אותה בשינוי. אז זה עוד דרבנן. כן, מחיק. מה? למה? ניחה לא מאוד בזה, כן. ניחה לא מאוד, כן. אבל תכף נגיע לפסיק רשע. ניחה, הוא רוצה לאכול את העוגה. הוא רוצה לאכול גם את הקרם שעליה. הוא רוצה לאכול את השוקולד שעליה. כן, מה? המטרה לא היא מלכה מחיקה, המטרה היא להכילה. לא משנה, אבל זה פסיק רשע. זה אפילו זה מלאכה שנצחה לגופה אפילו. כי הוא... כן, מה? מה זה לא ניחלו? אבל זה מלאכה שנצחה לגופה. זה כמו חופר גומה, ואינו צריך אלא להפרה. אז מה זה לא ניחלו? אבל הוא חופר גומה. הוא צריך את ההפרה, אבל הוא חופר, הוא מוחק. אלא מה? זה מחיקה דרבנן, כי הוא לא מוחק, אני לא אכתוב שתי אותיות. זה מחיקה בשינוי, כי הוא מוחק באכילה. וזה מחיקה במקלקל, מבחינת האות. היה כתוב פה, מזל טוב ליום הולדת, הוא מחק את המם, חתך את המם ואכל אותה כמו שהיא. אז זה נקרא מקלקל, הוא קלקל את המם. זה מחיקה במקלקל. אז יש לנו כמה דרבנן יש לנו כאן? שלושה דרבננים. שלוש דרבננים. א', מוחק שלא אמרת לכתוב, ב', מוחק בשינוי כלאחר יד, וב', מקלקל. אומר הדגול מרבבה, זה הדגול מרבבה שמזכיר אותו פה, השרת שובה. האם בדגול מרבבה שכתב יותר גמור הוא. כלומר, בכל פעם שיש להם צירוף של כל כך הרבה דרבננים, כמה דרבננים אפשר להעמיס אחד על השני. אז אומר, זה איסור דרבנן, שעושה אותו בשינוי ומקלקל, ואז זה גורם לפטור. המשנה ברורה לא סס כל כך לסמוך על הדגול מרבבה. ויש לסמוך עליו, אני חוזר למשנה ברורה בקוף פייטט. ותכף נחזור ל... ויש לסמוך עליו ליד אות כספת של השער הציון, כשאינו שובר במקום האותיות בידו, רק בפיו דרך אכילה. זאת אומרת, המשנה ברורה אומר שזה לא יהיה... המשנה ברורה מצרף פה עוד משהו, שזה דרך אכילה בכך. דרך אכילה, אז... כי על כל דבר בעצם הוא גיה בצורת כוכב. עוגיה בצורת כוכב. המשנה ברורה, בתת זין כותב, תראו, באותו מקום, כמין אותיות, יש מחמירים אפילו בציורים. בייגלה שמונה, או כוכב, או פילים, יש היום עוגיות בצורות שונות, כן? פיל אולי לא, קשה לעשות חדק כי הוא נשבר, אבל יש בסקיביטים בצורות שונות. אז זה נקרא צורות, אומר המשנה ברורה בסקיבין אותיות, יש מרים אפילו בציורים. אם כן, הוא אוכל, אלא מה דרך אכילה בכך. דרך אכילה. אז המשנה ברורה אומר, תעשה ארבע קולות. כותב שלא על מנת, לא נכתוב את כל הזה, כי אחרת זה אב... אב לכולם, כי אנחנו משתמשים בזה הרבה פעמים. אכילת עוגה. אכילת עוגה, עוגיה, ביסקווית, כל אלה. על כל אחד גם על הביסקווית היא מוטבע הרי פטיבר. כתוב פטיבר על הביסקווית, כן? אז זה מוטבע. אז זה משתמע אומר שהטבעה היא לא כתיבה, אבל אכילה. א', מוחק. שלא על מנת לכתוב. ב' מוחק כי לאחר יד.
ג' מוחק ומקלקל. ד' שמוסיף הביאור על שעה משנה ברורה, דרך אכילה. שזה עוד תוספת על הדברים. כל אלה מתירים לנו לאכול את ה... נראה... כלח היד זה על המוחק. דרך אכילה מוסיף לנו עוד משהו. זה עוד קומה. זה לא סתם מוחק בשינוי. כלח היד זה בשינוי. מה זה כלח היד? כלח היד זה שינוי. שכל דבר בהלכות שבת, כל דבר אסור כדרכו. אם הוא עושה אותו בשינוי, הוא כבר עובד לדרבנן. כל פעולה שעושים אותה בשינוי בשבת, היא דרבנן. כי כתוב מלאכת מחשבת עשרה תורה, ואם הוא עושה אותה בשינוי... נחזור, כל זה אמרתי, א' בשביל לאכול עוגות, אבל גם בשביל לחזור למשנה ברורה שלנו, על איגרת המחותם. לקרוא איגרת המחותם, אני חוזר לעמוד קוף צדי ב'. מה? לכן מאוד מאוד מגבילים אותו. מגבילים את הרמה, ובעצם, כן, מתירים. הרמה אומר אסור, אבל אנחנו אומרים, אסור. אבל הוא לא עולה את כל היתרים האלה, הוא לא... לא, ברור שהוא לא מתכוון למוחק דאורייתא. מוחק דאורייתא זה דאבי מוחק, הכוונה היא כמו מוחק. זה ברור שזה לא דאורייתא, כן. המשנה ברורה מיד אומר, אף דאינו על מנת לכתוב, איסור דרבנן מיעיקא. כן, רק לגבי הנקודה של הפסיק רישא. אומר הדגול מרבבה בפסיק רישא, יש מחלוקת גדולה בפסיק רישא בידי רבנן. שהזכרנו, די פעם מזכירים את הכללים, חשוב לזכור את הכללים. פסיק רישא, כאן כל הדבר הזה הוא, הרי מה הקושי שלו הוא? פסיק רישא, שזה צריך לכאורה להיות אסור. יש מחלוקת בפסיק רישא בידי רבנן. פסיק רישא באיסור דרבנן. מה זה פסיק רישא באיסור דרבנן? פסיק רישא זה אמירה חלקית. תמיד להזכיר, מה זה פסיק רישא? דבר שאינו מתכוון בפסיק רישא. זה הפסיק רישא. אז קודם כל נוסיף דבר שאינו מתכוון בפסיק רישא באיסור דרבנן. הדוגמה לדבר יש בסימן שין י' ד', ששם יסוד המחלוקת, זה אם משהו תקוע בעץ, ואני רוצה להוציא אותו, סכין תקועה בעץ, ואני רוצה לשלוף את הסכין. על ידי זה, אני בעצם יוצר חור בעץ הזה, בשולחן, במשהו. אז לפעמים החור הוא מקלקל, לפעמים החור הוא מתקן. לפעמים מוצאים איזה מסמר מהקיר. נשאר חור תלוי, לפעמים זה תיקון, החור הזה, לפעמים הוא... כן. אבל שם, למה זה דרבנן באמת? שנייה אחת בשין י' ד'. לא, ביוד בית, זה ממש... כן, שם, סכין שהוא תחוף בכותל של עץ בעוד יום, אסור להוציא בשבת כיוון שהוא דבר מחובר, אבל אם הוא תחוף בספסל, מותר להוציאו. תחוף בספסל, מותר להוציאו. ועל ידי הוצאתו, תקוע כזאת בכל זאת, אי אפשר שלא יתרחב הסדק, ועשיית נקף, כלשהו בכל זאת מחובר, יש בו משהו קודח, דהו תולדה די בונה. ואף, אני קורא במשנה ברורה נון בית, ואף דאי מתכוון לזה, כמעט פסיק רישא הוא, כן. והנה, בסעיף קטן י' א', שכתבנו. אז זה באמת לפני כן, שם מופיע, זה בסעיף קטן י' א', אומר לנו המשנה ברורה, זה ב... פה זה באריכות, תקוע, דיבור המתחיל תקוע, בסעיף קטן י' א',
היינו שהיה תקוע בחוזק, אבל הוצאתו והכנסתו, פסיק ראשו שהתרחב עליי, אפילו על כיוון דעיקר איסורו הוא רק מדי רבנן, סביר עליי דשארי. עיקר איסורו הוא, אם היה סכין תקוע, בשולחן ערוך, אם היה סכין תקוע מערב שבת בחבית, מותר להוציאו ולהכניסו, שאינו מתכוון להוסיף. אז זה פסיק ראשה באיסור דה רבנן. כיוון דה איסור מדה רבנן, סביר עליי דשארי, כיוון שלא מתכוון לזה, כן. ודעת הרמה לחלוק עליו, זה דווקא כשהוציאו פעם אחת מבעוד יום, ועל ידי זה נתחייב קצת, זה תו לא אוהב פסיק ראשה, אבל בלאו הכי אסור, זה פסיק ראשה הוא. ואף איסורו מדה רבנן, וכנל, פסיק ראשה אסור, אף במילתא דה רבנן. אלה כמובן מסוימים. כאן זה הכלל. אם כן, פסיק ראשה באיסור דה רבנן, לפי המחבר, המחבר מותר, לפי הרמה אסור. כמובן, לפי הרמה אסור, איזה איסור, דאורייתא דה רבנן? די דה רבנן, כי כל האיסור דה רבנן, אז יש לך להעמיס עליו יותר. לא, כי הפסיק ראשה בעצמו, אם הוא ניח עלי, אז זה הופך להיות דאורייתא. במלאכה דאורייתא, מודה רבי שמעון בפסיק ראשה, ולא ימות שהוא חייב, חייב מדאורייתא. שהוא מתיר דבר שלא מתקרב, פסיק ראשה, ולא פסיק ראשה, אבל עם פסיק ראשה מודה רבי שמעון שהוא חייב דאורייתא. אבל פה חייב, אבל דרבנן, כמובן, כמו האיסור דרבנן לא חייב. הרמ"א אומר אסור. כאן יש לנו שאלה על כל זה, בסדר, אבל זה פסיק ראשה שהוא עם חוק. אלא מה? זה פסיק ראשה, אם אנחנו מונים פה, ב-1, 2, 3, כמעט 4 דרבנן. פסיק ראשה, פסיק ראשה, 4 דרבנן. אומר על זה דגול מרבבה, גם הרמה שאומר פסיק ראשה בדרבנן אסור, אבל אם בפסיק ראשה ב-4 דרבנן או 3 דרבנן, גם הרמה לא יגיד שאסור במקרה כזה. זה בעצם יסוד הקולה של הדגול מרבבה. פסיק ראשה, 4 דרבנן, דגול מרבבה, דגמר, דגול מרבבה, דגמר, מה שנקרא, אומר מותר. גם הרמה מתיר. לא, הוא לא אומר דרך אכילה, הוא אומר שלושה דברים. המשנה ברורה מוסיף דרך אכילה גם כדבר רביעי. כן, כל זה על מוחק. נחזור סוף סוף למכתב שלנו. אומר המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה, ולקרוע איגרת המחותם. אפילו אם יזהר שלא ישבור אותיות החתימה, רק יקרא הנייר של סביבה. סליחה, מה אכפת לנו אם... נו, מה, קודם כל, הערה על המשנה ברורה. מה אכפת לנו אם תוך כדי פתיחת המכתב הוא ישבור אותיות? הוא מוחק שלא על מנת לכתוב. הוא מוחק לאחר יד, הוא שובר, הוא מקלקל. אז יש לנו כמעט, חוץ מדרך אכילה, הכל קיים, כן? חוץ מדרך אכילה. אבל הדגול מרבבה התיר את זה. אז המשנה ברורה לשיטתו, שבאמת אמר לנו שלכתחילה הוא לא מקבל את הדגול מרבבה. נקרא שוב בסעיף קטן י"ז, סליחה שאני קופץ ממקום למקום, סעיף קטן י"ז במשנה ברורה, נחזור לאחור עוד פעם. דאבי מוחק, ואף דאינו על מנת לכתוב, איסור הדרבנן מי העיקה. אף שאינו מכוון למחוק, פסיק ראשו. ואסור אף בדרבנן, כדי מוכר סיון שינטט זין סעיף ד', זה כבר בעניין כברת, זה משהו, זה עוד, עוד נקודת איסור, כן. ועיין בספר דגול מרבבה, שמצדד להקל בעיקר הדין, ואיזו שאני תשוב, ויש לסמוך עליו רק בפי דרך אכילה. כלומר, מה הוא בעצם, הוא כותב כאן המשנה ברורה? אני לא מקבל לכתחילה את הדגול מרבבה, רק בדרך אכילה. אז לכן, בואו נחזור למשנה ברורה שלנו. איגרת המחותם, הכל נכון, אבל יש בו רק שלושה היתרים ולא ארבעה. אז אומר המשנה ברורה, לכן יש להיזהר, אפילו מזהר, לכן המשנה ברורה אומר, אפילו מזהר שלא לקרוע נייר, זה חשוב לו, כן, רק יקרא נייר של סביבה, גם כן אסור לכולי אלמה. למה אסור לכולי אלמה?
הוא עושה משהו באיגרת הזאת, לקרוא איגרת המחותם. אז יש להבין, המשנה ברורה לא דיבר, בואו נראה, האם על מעטפה של ימינו חל הדין של המשנה ברורה או לא? על מעטפה של ימינו. נגיד שהוא לא מוחק אותיות, בסדר, אבל מה זה קשור למה שהוא דיבר קודם? אלא מה? המשנה ברורה הזה מאוד מאוד מטעה. למה? ניקח, נעסוק בשמחות. יש שני סוגי הזמנות לחתונה. יש יותר סוגים. אבל יש עוד הזמנות לחתונה. יש הזמנה, או ניירות של הבנק גם. אבל ניירות של הבנק לפעמים מבשרים כל מיני דברים לא טובים, אז לא נדבר, נדבר על דברים טובים. יש הזמנות לחתונה, שאתה פותח מעטפה, מה עושה עם המעטפה? זורק אותה, מקסימום אם אתה רוצה לשמור, אני נוהג לגזור את המפה, כדי לדעת איך להגיע. אתמול אשתי אמרה לי, נסענו לחתונה אתמול, אמרה, מה אתה צריך את המעטפה? שים ווייז ותיסע ונגיע. אבל הווייז באמת בלבל אותי אתמול, לא בלבל, הביא אותי, אבל בעריכות. להגיע לכפר חבד, אפשר בשתי צורות. כמו נסעתי לחתונה בכפר חבד, אפשר דרך צפריה, וזה מאוד מאוד קצר, ואפשר דרך כביש שם תל אביב, רמלה שם, שזה הרבה יותר ארוך. והווייז לא מכיר את הדרך צפריה כנראה. אז למרות שכתבתי לו כפר חבד דרך צפריה, הוא לא הכיר, הוא סיבב אותי מסביב. אבל בחזור כבר חזרתי משם, אז זה בסדר, זה לפעמים הווייז גם לא כל כך חכם. אבל מה עושים, אני חוזר להזמנות, מה עושים עם הזמנה לחתונה? זורקים אותה, את המעטפה, זורקים אותה. ומה נשאר הזמנה? הזמנה עצמה מדובקת או לא מדובקת? לא מדובקת. אבל יש סוג הזמנות שני באמת, שבהם מדביקים, ההזמנה עצמה מקופלת ומדביקים מדבקה על ההזמנה, שכתוב עליה מזל טוב וזה, ועל ההזמנה עצמה כותבים גם את הכתובת. אז פותחים את המדבקה, ואז ההזמנה נפתחת. אין מעטפה. מכירים או לא מכירים? יש. על מה דיבר פה המשנה ברורה שאסור לפתוח איגרת המחותם? הוא לא דיבר על פתיחת מעטפה. כי בפתיחת מעטפה, מה אדם עושה? זה כלום. זה קיים עם כל היתרים, חוץ אולי מהיתר של דרך אכילה, כן? הוא קורא, שלא יודע לכתוב, עכשיו, לא, הוא לא קורא אותיות בכלל, הוא לא חייב לקרוא אותיות. נגיד שקורא אותיות, כן? אבל בקורא המעטפה, זה דומה לדבר אחר. נראה בשין י' ד' סעיף ח', שין י' ד' סעיף ח'. חוטלות של תמרים וגרוגרות. הוא מסביר פה, המפרש, פירוש מיני כלים של תמרים וגרוגרות. אז מה עושים אותם? עושים אותם מעלי לולבים, כפות תמרים, אומר המשנה ברורה, כגון סלים, ומניחים בתוכם תמרים רעים להתבשל. זאת אומרת, בעצם על מה מדובר? עושים כלים ואוגרים בהם אוכל. אומר רב שולחן ערוך, אם הכיסוי קשור בחבל, מתיר, כמה היתרים יש לו כאן? מתיר, את מה הוא מתיר? אם זה מתיר, זה מתיר את הקשר, קשר מתיר אותו. וסותר שרשרות החבל, כלומר, או סותר שרשרות החבל, כלומר, חותך את החבל, וחותך אפילו בסכין גופן של חוטלות. זאת אומרת, כל היתרים יש. במקום להגיד חוטלות, אנחנו נדבר על שקית במבה. או כל ממתק אחר. זה חוטלות. אז מה מותר? אם היה חוט, מותר היה להתיר את הקשר, לחתוך את החוט, או לחתוך גופן של חוטלות. כלומר, לקחת סכין לחתוך, כן. שוב, ניתקל בחותך, במוחק, יש לנו כאן את כל היתרים. לא דרך אכילה, אבל את היתרים של הדגול מרבבה יש לנו. זה מוחק שלא נת לכתוב, מקלקל ושינוי במקלקל, יש לנו שלוש היתרים של הדגול מרבבה. זה בעצם הסיבה שאנחנו פותחים שקיות אכילה, שקיות אוכל. מישהו מתלבט האם על קופסאות שימורים יש דיונים,
אבל על שקיות בביס לכל אלה, כן? אני רוצה לראות שבבני ברק לא יפתחו. איזה ילד יעמוד בזה? מה? מה הם? יכול להיות, כן, אפשר, אז מה הם מחמירים? כמו החומר של המשנה ברורה, כן? אבל בעיקרון, מי שחותך אותיות, אז יש לו מה לסמוך על הדגון ורבבה, זה לא... עכשיו בואו נוסיף עוד משהו, כן, עוד נקודה. שאין אותה כאן, אבל האמת, רוב הפוסקים סומכים על הדגון ורבבה כך. אז לחתוך דווקא במקום שאין אותיות, זה... מה? הוא אומר, יש לסמוך עליו, איך זה דרך אכילה? זה מה שהוא מוסיף את הרביעי. לא, דרך אכילה זה, דרך אכילה אם הוא אוכל, לא על מנת לאכול, אלא דרך אכילה, שם זה לא קרה. אבל בכל מקום סומכים על ה... אז הוא הדין בקריאת איגרת, כלומר מעטפה, זה לא בעיה, כי את המעטפה זורקים, קיימים כל היתרים, חוץ מדרך אכילה, אבל את הדגון מרבבה, קיים כל היתרים של הדגון מרבבה. גם אם אפילו אם חותך אותיות או לא, נעזור את הזה. סתם לקרוא עכשיו, מדין קוריאה. מה אמר לנו המשנה ברורה קודם? אם קוריאה נייר לקראים כדי לקנח את עצמו, לשאר איזה תשמיש, חייב משום קוריאה. אז במה מתקיימים דברי המשנה ברורה? רק אם האיגרת עצמה מחותמת. זה לא קוריאה מעטפה על מנת להוציא ממנה את האיגרת. שאז כשהוא שובר את החותם, זה מאפשר לו, מה מאפשר לו? איפה הוא מתקן? הוא מתקן באיגרת. האיגרת הייתה חתומה, ועכשיו הוא מתקן אותה. הוא לא מתקן במעטפה וזורק אותה, כי הוא לא מתקן כלום. אם הוא קורא את המעטפה וזורק אותה, מה תיקן? לא תיקן שום דבר. מה, אבל האיגרת, הוצאתי את האיגרת, מה עשיתי באיגרת? באיגרת לא עשיתי כלום. לא תיקנתי שום דבר. אני חוזר למקרר, שמישהו קיבל בו את האור בשבת, עכשיו מותר לי לפתוח, חופשי. אפילו יותר מזה, אפילו אם ישראל בא, פתח את המקרר, ראה שזה דולק, אמר, אני מחבא, כי בא, זהו. מותר לי לפתוח ולסגור את המקרר? בטח מותר לי. מה, אני נהנה ממלכת ישראל? לא. לא נהנה מזה שזה, אני נהנה, יש בלשון הראשונים, אריהו דקרביע עלי, אריה רובץ עליו. זאת אומרת, אם יבוא מישהו, סילק את האריה, סילק את האריה, אז אריה הוא דקרבי עלי, רק סילקתי את האריה, אבל לא עשיתי שום תיקון. אז במקרה, אור במקרה, סילקתי אריה שרובץ עליו, אבל לא נותן לי לגשת למזון. עכשיו מישהו סילק לי את האריה, אז בסדר, אז המזון מותר. בראשונים זה דיון האם המזון הזה הוא מוקצה או לא מוקצה. טוב, לא, לא, לא משנה, זה דנים לגבי חולב בשבת, שם עיקר הדיון. אבל מכל מקום גם כאן, האיגרת נמצאת שלמה בתוך המעטפה. אריהו דקרביע עלי, אריה רובץ עליו, ולא נותן לי להגיש לאיגרת. אין סיבה לאסור. המשנה ברורה אומר, לא לחתוך אותיות, לא לחתוך אותיות. לא לסמוך על הדגון מרבבה, לא לסמוך על הדגון מרבבה. אז נקרא לחתוך בלי לקרוא אותיות. אבל אני לא מתקן שום דבר באיגרת. אז מה המשנה ברורה אוסר? כשמתקן באיגרת עצמה. עכשיו, זה טעות נפוצה שלומדים את המשנה ברורה הזה. לא מדויק, כי באמת פעם זה מה שהיו עושים. לא היו מניחים במעטפה, אלא היו חותמים את האיגרת עצמה. ואז כשהוא פותח את החותם, הוא מתקן באיגרת עצמה. מתקן את האיגרת. וזה קורה על מנת לתקן, על מנת להשתמש באיגרת. כן? אז מה זה אם לא לצורך גדול? אז מה לצורך גדול? פתאום צורך גדול מותר? אפילו אמר לנו יהודי, יש לזה אם לא לצורך גדול. לא, כלומר, אז מה היתר? לומר לנו יהודי, אומר המשנה ברורה, לומר לנו יהודי, נו, מה היתרנו? שבות דשבות במקום, מה היתרנו? למדנו מלאכת גוי, שבות דשבות במקום הפסד, צער, או חולי קצת, הפסד במון, כן? צורך, צורך גדול. זה הצורך גדול של המשנה ברורה. שאומר שאם על ידי גוי יש צורך גדול, אז יש שבות דשבות. כי אחרי הכל זה לא יהיה דאורייתא. זה לא יהיה דאורייתא, זה יש דרבנן. אז זה שבות דשבות. על ידי גוי מקום צורך גדול. זה ההיתר של המשנה ברורה. חברים יקרים, רק לראות מה זה ללמוד משנה ברורה לפעמים.
שרבו כותב משפט סתמי, שהוא מסתמך על כל, כדי להבין את המשנה ברורה הזה, כמה מקומות ראינו שבעצם זה הפירוש של המשנה ברורה, שמתוך זה הבנו, כן? זה המשנה ברורה, שזה הוא משנה ברורה, חובץ חיים, כן. כי אחרי הכל זה לא... המשנה ברורה אומר, זה חייב שהוא קורע, שהוא קורע על מנת לתקן. המחבר שלא הזכיר קוריאה, כן. הנה, איפה זה כתוב בעצם שלנו? נראה באמת, בביאור הלכה דיבור מתחיל הנייר. בביאור הלכה הנייר. עיין במשנה ברורה מה שכתב לו מיני פתיחת איגרת, ואבהיר קצת. הפרי חדש, ביורי דאקו וירי כתב, דישראל הפתחו יש בזה חיוב חטאת לכולי אלמה. בקריאת הנייר הוא מקלקל על מנת לתקן. ותיקונו מה שצריך לפתוח אותו, וכן דעת ספר זיכרונות, הוא מקלקל מנת לתקן, ובתשובת חרמצי פליג על זה, והתיר על ידי גוי, ולא בער טעמו, ונראה שהוא סובר, דו מלאכה שאין צריכה לגופה, דעי מתקן בגוף הנייר מידי, כלומר הוא רק מאפשר קריאה, וגם כל זה, תכף נראה שזה בזה, והתוספות, כתוב דלך, היא קורא בחמתו, למי מהם טעים שביתי פטור, שהוא דלק התיקון בגוף הדבר הנקרא, אבל לפי הרמב״ם שכן, אסור לידי גוי, ובנשמת אדם, כלל כפתת ראיתי, שכתב, דלקולי אלמה פטור, ותוכן כוונתו, דשני היי דקורא על מתו, דהקריאה גוף היה תיקון, וכולי, מה שאין כן בזה, דלענייר ומקלקל גמור, והתיקון הוא מצד אחר, הוא באמת לבריר הסברתו, הוא סברת החמצי בזה, ידוע דיקה, תיקון ההגרת שעומד לקרותו, ותיקונו שבא לקרוא, אם כן, שקרוא כדי לקרותו, אבי מלאכה הצליחה לגופה. אכן, זאת אומרת, כאן יש דיון, אכן, כאן נראה את המשפט הזה, אם אתם רואים את המשפט הזה בביאור הלכה, אכן, היכה דסגורה האיגרת בתוך נייר אחר כנהוג, בוודאי הקורא הנייר העליון הוא בכלל מקלקל, הוא פטור אפילו לרבי יהודה, כדי אמרים בשבת, מקלקל פטור אפילו לרבי יהודה, ועל כן מותר על ידי גוי במקום צורך, להביא שבות דשבות. אז הנה מזכיר לנו הביאור הלכה כאן, שבות דשבות על ידי גוי. אבל זהו מתיר רק בפתיחת המעטפה. מדוע? כמו שאמרנו, הוא אומר זה איסור דרבנן. אלא מה? חסר לו את התנאי הרביעי. כל התנאים קיימים. כל השלוש התנאים של הדגון מרבבה קיימים. הוא קורע באיסור דרבנן, בשינוי, כי לך היד הוא מקלקל, יש את הכל, כן. אבל המשנה ברורה אומר, חסר התנאי של דרך אכילה בכך. אז לכן הוא אוסר... לא, בלי לקרוא אותיות, אפילו בלי לקרוא אותיות. לפתוח סתם. אחר כך הוא חושב להחמיר, אפילו לשיטת רש"י. ומכל מקום נראה בסוף הביאור הלכה. ולצורך גדול לשלקל לפתחו על ידי גוי, כלומר לסמוך על הפוסקים, שזה איסור דרבנן, ואז שבות דשבות על ידי נוחי. ובפרט אם האיגרת מונחת בתוך נייר אחר, כלומר במעטפה, אז הוא מתיר רק על ידי גוי. מתיר רק על ידי גוי. ולכתחילה יותר טוב לעשות כמו שכתבתי בשם האגודה, כלומר לרמוז לגוי. אני לא יכול לקרוא, מהמעטפה סגורה לא יכול לקרוא אותה, כן? באמת, זה חומרה מאוד גדולה במשנה ברורה, חומרה מאוד גדולה, כי הוא חושש לדעות שזה דאורייתא, ובאמת נראה שאין פה שום קריאה דאורייתא. בואו נראה איפה יש קריאה, לפחות קריאה מדרבנן. אז דיברנו על חיתוך נייר טואלט, איזה עוד חיתוכים יש לנו בחיתוך? חיתוך ניילון. בשבת, כדי לפרוס על הזה, באמת איך עושים, אם הגוי נמצא, הגוי קורע. מראש מכינים, זה נכון, אבל יש ראש השנה, בשנה הקרובה, גם שלושה ימים. להכין ניילונים לשלושה ימים, הוא וואה. מה? מכינים ניילונים לשלושה ימים? אבל בראש השנה גם הגוי נמצא, משאירים את הגוי והוא צמוד פה. כדי שיהיה לנו גם גוי של שבת, גם... מה? אני חושב שבשנה שעברה, שגם היה שלושה ימים, גם בשנה שעברה וגם בשנה זה שלושה ימים.
בראש השנה. כן, כי זה אכפת לנו איך הוא שוטף. הוא צריך לשטוף, הוא יכול לשטוף בדרך הטבע, הוא יכול לשטוף בדרך איסור. אבל המכונה והגוי זה כבר לא הבדל גדול. זה גוי, זה מכונה, זה מה זה משנה, זה אותו. שניהם... מה? עם הדומה, כן. אם הניילון שעל השולחן יש בו הרבה פסולת, הוא לא נכנס לסכת זה. כן. אפשר לקרוע אותו באמצע? לקרוע... למה אתה צריך לקרוע? כלומר, מה יעזור? עוד פעם, איסור דה רבנן בוודאי, כי אתה גם קורע... אתה מדבר לקרוע אותו באמצע, מה? לחתוך לשניים. שם יש בזה גם תיקון אפילו, שאתה מצליח ככה, אתה לא מצליח להכניס אותו, ככה אתה מצליח להכניס אותו. אז אומרים לא תיקון בזה, אבל זה, אין לך שום שימוש. כלומר, למה? למה לך לעשות את זה? אז תזרוק אותו בלי להכניס אותו לסקית. אין סיבה. פה הסיבה שהוא קורא לקרוא את האיגרת, או לאכול את התמרות, או לאכול את הבמפ, את הביסלי, את הממתקים, הוא רוצה לאכול. אבל שם... ושווה לך לקרוא, אתה אין לך שום תועלת בדבר הזה. אבל, כן. יש לנו רק סור לקרוא את הדבר הזה, אפילו אם זה לא מוכר פציון? לא, שקית במבה, אנחנו לא זקוקים לזה, כי זה חוטלות. וחוטלות, למדנו שזה חותך, מפקיע, מתיר, חותך ומפקיע. זה שלוש, הכל מותר, אומר השולחן ערוך. תכתבים, אתם שלא קוראות להיות, אתם שמורה עשית. אבל לכאורה, מה ההבדל בין שקית במבה למכתב? מה ההבדל בין זה לזה? שקית במבה זה היה, והדביקו את זה עם פרס כזה, עם לחץ, הדביקו את שולי השקית. השקית באה הרי בשרבול ארוך, וכל פעם יש נכנסת במבה ויש מכשיר שנותן מכה, גם מדביק בחום וגם חותך, ומזה נולדות השקיות במבה. אז זה חוטלות, אם אנחנו מתייחסים לזה כחוטלות, לכאורה מעטפה היא גם חוטלות. אז למה ברור לך מתנגד לפתיחת מעטפה? לכן אמרתי שיש פה איזושהי אי ודאות, אי בהירות במשנבורה, בעבור הלכה הזה. אז מי שמאוד מאוד חשוב לו, מי חשוב לו? קיבל מכתב מרבנות. עשה מבחן, קיבל מכתב מרבנות, או... עכשיו נכון בדיינות, קיבל נכתב. הוא מאוד סקרן לדעת אם הוא עבר, בהצלחה, אם הוא נכשל, אם הוא... יש נכשל, יש עבר, יש עבר בהצלחה ויש עבר בהצטיינות. אז יש כמה מדרגס, אז הוא סקרן לדעת אם הוא... זה... טוב, יכול לצרף לזה. אם הוא חושב שהוא עבר, אם הוא חושב שהוא לא עבר, אז יהיה לו צער בשבת. אז בכלל אסור לפתוח כדי לא להצטייר. אבל אם הוא חושב שהוא עבר, הוא רק רוצה לדעת אם הוא עבר בהצטיינות או לא, אז יהיה לו שמחה בשבת, אז זה כבר עונג שבת. אז חר זה להצטרופה. כן, אז טוב. בקיצור, מי שרוצה להקל, יכול להקל מדין חוטלות, כפי שאמרתי. כן. איזה עוד דברים מעשיים יש לנו של קריאה? אז אמרנו ניילונים, אמרנו, מה עוד נייר טואלט? כל הדברים האלה, נייר טואלט אמרנו, ודאי אסור, כי הוא מקפיד על המידה. זה העיקר ההבדל. הוא מקפיד, הוא משתמש בנייר הגזור, הוא מקפיד על המידה. שקיות, זה ולא אותו הדבר. שם, אמנם הוא לא... אותו דבר, הוא חותך, הוא חייב לחתוך לפי מידה. בנייר טואלט הוא יכול לחתוך גם באמצע. שקית, אם הוא יחתוך אותה באמצע, מה עשינו? מה? כן, נהיה חור. רגע, מאיפה הפתח של השקית? אחרי שאני פותח, הוא לא עושה באמת... יש פתח. הוא עושה פתח לבא באמת. כלומר, אפשר להשתמש בשקית ניילון כמות שהיא. אלא יש לה נבון ארוך מאוד של גליל שקיות. אבל מי שרוצה להשתמש בשקית, יכול להשתמש. לפתוח אותה ולהשתמש בשקית כשלעצמה. יכול? כן, אני חושב שכן. תלוי באיזה סוג חיבור. יש שני סוגי חיבורים בשקיות. יש חיבור שלוקחים שקית מרובעת, מקפלים אותה. ככה, ואז מדביקים. כשחותכים, בעצם זה מאפשר לפרוס אותה. החיתוך מאפשר לפתוח את השקית ולפרוס אותה. יש שקית שלכתחילה מקבצים ומדביקים במקום אחד. כלומר, השקית לא מקופלת בכלל. זה הבדל איך לפתח את השקית.
לא הבחנתם בזה? תשימו לב, יש שקיות שנפתחות, ואז אתה מקבל שקית מרובעת. יש שקיות שאתה מקבל שקית למעלה, אבל היא הולכת ונהיית צרה למטה, כי כל ההדבקה היא הדבקה אחת. אין הדבקה של אחד על השני אחד. כלומר, כיפול של אחד על השני. טוב, תשאלו, למה אני שם לב? אני שם לב לזה בגלל בגלל הלכות שבת, למה אני שם לב להבדלים בין השקיות? אני מוכר שקיות, יש לי בתחרושת לשקיות ניילון, לא, אלא חוץ מזה שנפקמין על למה להשתמש גם. שקיות מרובעות, אפשר להשתמש לעטוף גם דברים גדולים, כי השקית עצמה מרובעת, אבל שקית שנגברת ככה, השקית יותר קטנה. בשביל השפעה, זה היינו אך, זה אותו דבר, נכנס גם זה וגם זה, זה מספיק, אבל בשביל לעטוף קופסאות למשל, השקית שנפתחת, זה אפשר לעטוף קופסאות גדולות יותר. אז נפקא מינה לאריזות של פסח למשל, כן. החור. אז זה בדיוק מה שנתנו דוגמה באמת. החור סתום זה חור שאף פעם לא היה פתוח. וזה היה סיפור על צער גידול בנים, נו. הרב בנימין זצ"ל היה מספר תמיד. אבא, הבן שלו התחתן. אבא יושב בבית המדרש, יושב ולומד. מה יש לאבא לעשות? להכין הכנות לחתונה? מה יש לו לחתונה? אז שלחו לו חיית, והחיית תפר לו חליפה, הוא מדד לו, הוא בא לבית המדרש, הוציא אותו לרגע, מדד לו את החליפה, ביטול תורה, טוב, על לימוד חליפה, זה, חזר ללמוד. ביום החתונה, כבר באים עם החליפה לבית המדרש. אומרים לו, נו, הגיע הזמן ללכת לחתונה. הוא לובש את החליפה, ואז הכפתור סגור ככה. הוא מתקשה בזה, אומר, טוב, צער גידול בנים, יש... זה בדיחה של הרב בנימין, של מקום דמו, זכר צדיק לברכה. צער גידול בנים. אז בדיוק, הנה עכשיו זה יותר שבעזרת השם שלא יהיה לך צער גידול בנים, שלא יהיה לך לפתוח את הכפתור. זה בדיוק הדוגמה שבאמת הכפתור סגור. וכל נקב הכפתור סגור ולא פתוח. זה ממש תיקון של מכה בפטיש. זה מכה בפטיש כי זה לא היה מתוקן. הרי איך עושים שוב? זה לא שעושים חיתוך ותופרים. המכונה עצמה עושה תפירה, והתפירה המחת שנכנסת מהר מאוד בהרבה מקומות, היא עצמה עושה את החיתוך. אבל לפעמים היא לא מצליחה לעשות את החיתוך הגמור. לכן זה נשאר מחובר בכמה סיבים. אז החיתוך הוא ממש מכה בפטיש. כלומר, החיתוך הוא על ידי המחת שעוברת מי שתפרן קצת. נו, מי תפרן? שאלו את אלי וייסינגר, הוא היה תפרן גדול בצבא, לא? מי שיש פה, אין פה מי ששרת עם... אתה שרת עם אלי, כן? הוא היה השפצרן הראשי, לא? כל המחלקה, מ-100 קצינים גייסו אותו להיות השפצרן הראשי. טוב, נו. מה? כן. יש הבדל גדול בין זה לזה. חיתוך מעדנים, זה ממש נכון, חיתוך מעדנים. זה שוב נזכרנו, חיתוך מעדנים מהו? מקפיד על המידה? כן. רוצה גודל מסוים? כן. למה? לא אכפת לו אם אתה סתה לפה, רוצה את המעדן. נכון, אבל אין, זה... הוא רוצה... הוא לא רוצה לחתוך באמצע, הוא רוצה לחתוך באמצע, כל המעדן יישפך לו. הוא רוצה לחתוך בדיוק בקו, שבין המעדן למעדן. כן, הוא רוצה שהשני יישאר סגור, הוא לא... זה לא כמו נייר טואלט, עוד פעם, שאתה יכול לכתוב, יכול להאמין על העתיר, כי יכול לראות אנחנו באמצע. פה הוא שובר, מפריד בדיוק במקום הזה, כדי שהמעדן הזה לא יישפר, והמעדן הזה יהיה סגור. זה ממש... אני אומר, הרב ליאור אמרו לי שמתיר, אין לי מושג על מה הוא סומך, זה ממש... הפרדת מעדנים, לעומת פתיחת המכסה של המעדנים, שזה הרי היה פתוח, ושמו עליו, הדביקו עליו את המכסה. הדביקו עליו את המכסה, זה ודאי מותר לפתחו, כן. מתיר לפתוח הפרדת מעדנים? אז פלא גדול, ויש מקרה אחד של שמירת שבת מתיר ואני עושה. גם זה קיים בעולם. אין ממש איזה מקום, צריך לראות את הסברות שלו, אבל זה ממש מחתך. כאן חלה, אם מקפיד על המידה, אם קורא הנייר לקראים כדי... אם מקפיד על המידה, יש בו גם מישהו מחתך. זה ממש מקפיד על המידה מחתך. אני לא רואה שום מקום להתיר את הדבר הזה. טוב.
כן, אבל הפקק, התיקון הוא תיקון, תיקון שונה. הפקק, הפקק היה פקק, והוא נשאר הפקק. אתה לא משנה ממהות הפקק. הפקק היה ו, ונשאר. אלא מה, אתה מפריד, זה שאפשר יהיה להוציא את ה... זה. אבל הפקק נגיע, כן.